רבים רוצים שאתה יהיה מלך בשביל תושבים. אתה תהיה קינג בשביל אזרחים. אתה אל תהיה קינג ומלך בשביל ג'ונתיים. אנחנו רוצים מלך בשביל תושבים, לא ג'ונתיים. תודה רבה לכם. תושבים יקרים, כבשו אותנו בלי יריעה אחת. כבשו את מדינת ישראל ופלשו אליה. הממשלה מספרת לנו שחדרו לארץ ישראל רק 60 עד 70 אלף מסתננים. הדבר אינו נכון. האמת היא שעל כל מסתנן שעבר בנקודת הביקורת ונרשם, נכנסו בין 5 ל-10 מסתננים שלא נרשמו. זאת אומרת שלמדינת ישראל נכנסו קרוב ל-300,000 מסתננים. המדינה נמצאת במצב של אנרכיה. מספרים לנו סיפורים.